כתוב בהגדה, וירד מצרימה אנוס על פי הדיבור ויגר שם. בא להגדה, כותב בהגדה ואומר, כל הירידה למצרים זה היה אונס על פי הדיבור. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, מכאן נלמד יסוד מאוד גדול. הרבה פעמים יש ירידות רוחניות, והירידות אנוס על פי הדיבור. יש עניין שהקדוש ברוך הוא בעצמו מעביר אותנו את הניסיונות, את הירידות של העולם הזה. לכאורה מתעוררת שאלה, מדוע? מדוע הקדוש ברוך הוא מקיים בנו והירד מצרימה אנוס על פי הדיבור? מדוע אונס אותנו בירידות האלה? אומר רבי נתן, יסוד מאוד גדול בדבר הזה. הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נגלה לו מתוך הירידות, מתוך הניסיונות, מתוך ההתמודדויות והקשיים שאנחנו נמצאים, רוצה שנגלה לו את הרצונות שלנו, אם זה בהרגשות הלב ואם זה בדיבורים עם הקדוש ברוך הוא, שנגיד לקדוש ברוך הוא כמה אנחנו רוצים אותו, להגיד לו שאנחנו, יש לנו צער שאנחנו נמצאים במקום שבו אנחנו נמצאים, ואנחנו מבקשים ממנו שיוציא אותנו. התפילות האלה, על זה נאמר בימים הנוראים, יש פסוק בתפילות, משפט בתפילות שאומר, אבית התהילה מגושי אפר קוצי חומר. הקדוש ברוך הוא מתאבה לתפילות שבאות מהאדם שנמצא בתוך ההסתרת פנים. כשיהודי מספר לקדוש ברוך הוא כמה הוא מצטער מהירידה הרוחנית שלו, מהניסיונות, מההתמודדויות שיש לו, הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, תוציא אותי מכאן, תוציא אותי מהמקום הזה. אז זה נאמר, אבית התהילה מגושי אפר קרוצי חומר. שאנחנו כולנו קרוצים מחומר, חומריות העולם הזה, רצונות העולם הזה, אבל זה כואב לנו, אנחנו מצטערים מזה, ואנחנו מצרקים לקדוש ברוך הוא על זה, כל הירידה הייתה, כי הקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילות האלה. אומר אור החיים הקדוש בפרשת כוח, ואלו התפילות שבאות מהאדם, שהגוף והיצרה מונעו להכיר את הקדוש ברוך הוא, והאדם מתעצם באהבתו, וזה, כך אומר אור החיים הקדוש, וזה עליון וחשוק אצל הבורא למעלה מן הכל. למעלה משירת המלאכים, למעלה מתפילת הצדיקים בגן עדן, זה התפילות שבאות מהאדם שבעולם הזה עובר את כל המלחמות האלה וצועק לקדוש ברוך הוא. לכן כתוב בהגדה, וירד מצרימה אנוס על פי הדיבור. שהרבה מהירידות שלנו זה אנוס על פי הדיבור, כדי שמכאן שהקדוש ברוך הוא אוהב ורוצה את התפילות, את הבקשות ואת הצעקות שלנו מתוך המקום הזה.